אמרת דברי חיותי, וימי מלכותי, וחיי חול, וימי חול, חיי דחוף בית ישראל, עגלה בזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רב המבורך לעולם ולעולם היה. יתברך, וישתבח, ויתפאר, ויתרומם, ויתנשא, ותדר, ותלב, ותלב, שמי דקודשה, בריחו, לעולם, מכל רפתה, שירתה, ותושבחתה, ונחמתה, תאמרן בימיו, ואמרו אמן. יהי שלום הרב מן שמיא, וחיים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום בממון, הוא יעשה שלום עלינו, ועל כל ישראל, ואמרו אמן. Please remain standing. We conclude the 2016 March of the Living Yom HaShoah ceremony with the singing of the National Anthem of Israel, led by Dudu Fischer, David Dehor, and Semed Raim. Ceremony. Thank you all for participating and for your